ישבתי עכשיו ביבנה עם אחד הבחורים שלי, הזמין אותי ככה לפני, הייתי אצל אורי הספר ככה, טיפל לי קצת בשערות. אז הלכתי, אכלתי ככה, היה שם בחור חמוד, בחיים שלי לא ראיתי אותו, אני לא יודע מי הוא. קוראים לו מה, שרתי אפילו את השם שלו. אלפי, אלפי, אם אני לא טועה, אלפי. קראתי לו, בוא צדיק, בוא, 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 בוא כפר, באת לי טוב מאז שנכנסתי, בוא. מה להביא לכם? עד שאתה אוהב, שים לי. מה שאתה אוהב, שים לי. מה שבא לך, שים לי, אני סומך עליך. תשמע, וזה, וזה, והוא אומר לו, שמע, רבי, מה רמותי? שום רבנו, עזב אותך, בוא, שב לידי, בוא. והייתי יושב, וזה, ויצא, וקם, ואני כל שנייה מחבק, אני כזה. בטבע שלי, כך הנחו אותי. הכל בחום ואהבה. חיבקתי אותו, נתתי ככה, באהבה, מתוק. השם ידיע, אני אומר לך, טוב מראה עיניים, אתה רואה את הבן אדם, אתה רואה איזה מתוק הוא. בוא וזה, בוא, מה אתה, בוא שם, בוא, מה אתה, מה אתה, תותי, תתה, שעה, בסוף הוא אומר, תביא על הקינוחים. אמרתי, יאללה, כאילו, מה שתביא אני אוכל. אבל תשב, תאכל איתי את הקינוחים. לא, וזה, אמרתי, שם, אני מזמין, וגם את השעה שאתה יושב איתי, אני אשלם לבעלים שלך, תבוא, שב איתי. מה באמת? מה זה, מה באמת? פשוט, פשיטה שאתה איתי, מה זה? שירות כזה, טעם כזה, אוכל כזה, לא תשב איתי? לא, אבל שום לא, תשב איתי, מה זה, זה מה? תישב איתי. אמרתי לו, טוב, תישב, לא תאכל, תביא כפית לעצמך. קח את הכפית שלי, קח את הכפית, לא, אני אביא לעצמי, טוב, קח את הכפית. קם, הביא כפית, טוב, תיטעם מהבורלה. תיטעם, דרך הוא שפך בסופלי שוקולד, דרך הוא שפך את זה, יפה, אמרתי, תראה איזה יופי, אני רק מאיך ששפכת לי מהיר יכול, ואני בדיאטה. טוב, תיטעם, טק, טוק, טיק, טק, טק, מהזה, טק, ישב איתי, דיברנו. השתבח שמו לעד, יצאתי משם, ראיתי את הפנים שלו ככה. אמרתי לו, דע לך שכל התורה זה להיות בן אדם. כל התורה שאם יצאתי מכאן עכשיו ואני משאיר לך טעם טוב לכיפה הזו, דע לך שבשביל זה יש כיפה בעולם. אם אחרי זה יצאתי מפה ואמרת, תראה עם הכיפה איך מתנהגים. אתמול הייתי, לירן, ישבתי עם אליש, הייתי בשלושה שיעורים, הייתי נעריה בשבע, התחלתי, צפת התחלתי בחמישה לתשע. כן, מלאכתי גם הייתה. הבעלת אותי כפר עליך, ליאו. ובשעה 10:25 התחלתי שיעור שלישי בחצור הגלילית. הייתי אתמול כל הצפון. תבין, אתה יוצא הביתה, אתה יוצא מהבית בשעה 4:30, 5, אתה לא יכול בדרך, אין לך מה לאכול בדרך, כי אני אין זמן לעצור גם, אתה דוח, טק, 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 טק. אני ואליש ישבנו בג'פניקה אתמול. אחרי כל זה, ישבנו ג'פניקה, אכלנו גם סושי. אני עוד שנייה בכלל הופך להיות מחזיק סיני בבית. ישבנו, אכלנו סושי, מאחורינו ישבו אנשים עם כיפה, כיפה, לא יודע איזה כיפה, אבל ראיתי שיש לו כיפה. ובסוף הסעודה שהוא ישב מאחורה, אליש אומר לי, שמעת מה הוא אמר למלצרית? לא, תלו, לא. הוא אומר למלצרית, חוצפה, שבאוכל, במנה העיקרית שלי, יש שערה, ואני דורש ממך פיצוי עולם מיד. עם כיפה. זה לא כיפה, זה פטריה. היא אמרה, סליחה, וזה, אני אבדוק, חזרה נבעלה, שלא עשה לה שיימינג. שיימינגון הזה. חזרה, אמרה לו, תקבל מנה חדשה. אמר לה, ברור. ואני מבקש גם שהכינוח יהיה עולם. ולא אחד, שתיים. השם מדהים, כיפה. חזרה, אומרת לו, שמה, ראיתי עם הבעלים, עם כל הכבוד שמגיע לכבודו פיצוי על השערה שהייתה בצלחת, אנחנו נביא לך שתי כינוחים, אחד על חשבוננו, אחד על חשבון, על חשבונך. תסתכל על המדעת מה? בסדר, היקר שיהיה לחשבון הבית. רציתי ככה, להסתכל אחורה, להגיד לו, תקשיב, היא חתיכת כלב. אני ראיתי הרבה כלבים. ראיתי הרבה כלבים. אני רוצה להגיד לך שכל הכלבים האלה הם בני אדם לעומת כלב כמוך. אבל עצרתי את עצמי. יש לו מזל. כי אני שרואה אנשים שהם כמו כלבים, אני מכבד יותר כלבים מבני אדם כאלה. אתה יודע איזה חילול השם הוא עשה עם הכיפה? איזה חילול השם?
גם אם יש שם תולעת. תגיד לה, מכילה, יש פה תולעת, תבדקו שאין לכם יותר תולעים, ואני לא רוצה פיצוי. רק אני לא רוצה שאחר יבוא לכאן ויגאל כמוני. אומר הקדוש ברוך הוא, זה ואהבת לרעך כמוך. זה לא רוצה לראות בסבלם של אחרים. יש כאלה שנופלים ומבסוט. ראיתם שהוא נפל? אמרתי לכם שהוא ייפול! אמרתי לכם שהוא ייפול! הוא נפל! בכפיים שהוא נפל, יא כלב. אויב עם ישראל אתה. חכה לנפילה של אנשים. שטן בהתגלמותו. אתה רואה משהו לא בסדר בצלחת? תגיד לנשמה, תראי, את רואה? וגם אם זה שער, נו, אז מה קרה? נפלה, תוציא, נכון, זה מגיל, תוציא, תאכל, מה קרה? או שתגיד, תאיר לה, אני לא רוצה פיצוי, לבד יפצו אותך, לפחות קצת פנים, תראה לתורה. סיפרתי את זה לאלפי, הבחור הזה עכשיו, הוא אומר לי, רבנו, נשמה, מה שאתה עכשיו אומר לי, זה כלום, אתה מה, אתה שומע פה? אני אומר, אני מקווה, זה לא דתיים, שלא תחשוב שדתיים מתנהגים ככה. אומר לי, אתה, אני אמרתי לו, דתיים לא מתנהג, דתיים מתנהג לפי התורה, והתורה זה מלפנים שורת הדין. יהודי זה נחמדות, יהודי זה הארת פנים. הבחור הזה, האלפי הזה, הבחור הזה, המתוק הזה, היהודי הענב הפשוט הזה, על פניו רואים, אני לא מכיר אותו, פעם ראשונה ראיתי אותו. כל כך, אני הרגשתי ככה, הוא כל כך נהנה מהישיבה איתנו. הוא יכל לשמוע מיליון שיעורי תורה. מיליון שיעורי תורה. דע לך, ישיבה של שעה שאכלת, והשארת לו שם טיפ יפה, ונתת לו חיוך, והושבת אותו לאכול איתך ביחד, כינוח, דע לך, זה יותר מכל השיעורי תורה שתרשת. הערת לו פנים, אבי, חיים שלי, אישה, פנים הערת לו. תאירו פנים, אומר השם. יש לכם חולצה לבנה, מכנס שחור אשריכם. אבל אני רוצה מתחת לחולצה לבנה לב לבן. אני רוצה לב טהור ברעל אלוקים. אני רוצה תהיו בני אדם.